כלים. סבבה. יהיה נחמד אם תבוא לעזור לי. רגע, אני צריך לסיים פה כמה דברים. מאוחר יותר. אני לא רוצה לעשות את זה מאוחר יותר. בוא נעשה את זה עכשיו, זה ייקח רק רבע שעה. אני רוצה לשבת, לתת לאוכל קצת להתעכל. ליהנות מהשקט. נעשה את זה מחר על הבוקר. אתה יודע שאני שונאת לקום למטבח מלוכלך. שיהיה מלוכלך, למי אכפת? לי אכפת, טוב? לי אכפת. אני ניקיתי את כל הבית הזה, אני בישלתי את הארוחה הזאת. בנוסף לזה גם עבדתי. אתה יכול לפחות להגיד תודה ולבוא לעזור עם הכלים. בסדר, בואי נעשה את הכלים המאפנים האלה. אתה יודע מה? לא צריך, אני לא רוצה את זה ככה. רצית שאני אעזור לך עם הכלים. אני רוצה שתרצה לעשות כלים. למה שאני ארצה לעשות כלים? למה? זאת בדיוק הבעיה. רגע, תני לי להבין מה הולך פה. את כועסת עליי בגלל שאין לי רצון עז לעשות כלים? לא, אני כועסת עליך כי אין לך רצון אז להציע לעשות כלים. הרגע הצעתי. אחרי שביקשתי ממך. מתנהגת כמו משוגעת. אל תקרא לי משוגעת, אני לא משוגעת. לא אמרתי שאת משוגעת. כן, אתה כן. לא, אמרתי שאת מתנהגת כמו בן אדם משוגע. אני ביקשתי ממך רק דבר אחד היום. ביקשתי ממך להביא לי 12 לימונים. כמה הבאת לי? 3. תזל עם הלימונים האלה. אם אני הייתי יודע שיעשה כל כך הרבה בלגן, הייתי מביא לך 24 לימונים. הייתי מביא לך 100 לימונים. בכלל, אני הייתי רוצה שכל אחד מהאורחים יושב עם שקית של לימונים לידו. זה לא קשור ללימונים. זה כל מה שאת מדברת עליו, הלימונים האלה. אני רק אומרת שהיה נחמד אם היית עושה מה שאני מבקשת ממך. והיה עוד יותר נחמד אם היית עושה את זה בלי שאני צריך לבקש כל הזמן. אני זוכר שעשיתי בשבילך משהו הבוקר בלי שהיית צריכה לבקש. אני מדברת ברצינות, ליאור. אני ניקיתי את כל הבית הזה. היית יכול לחשוב, אולי אני אביא לאפרת פרחים? בדייט הראשון שלנו את אמרת שאת לא אוהבת פרחים. אמרת שזה בזבוז של כסף. ליאור, כל בחורה אוהבת פרחים. את אמרת שאת לא אוהבת פרחים. אז אני בעצם צריך להבין מזה שאת כן אוהבת. לא, אתה לא מבין. זה לא קשור לפרחים, זה לא קשור ללימונים, זה לא קשור לכלים. כמה פעמים אני צריכה לרמוז לך על הבלט? תעזבי אותי מהבלט, אני שונא את הבלט. חבורה של גברים מעופפים להם עם מכנסיים צמודים. אני יושב שם, מזיע כולי, שואל את עצמי מתי הסיוט הזה כבר ייגמר. שונא את הבלט. אתה לא מבין שזה לא קשור לזה שאתה שונא את הבלט? זה קשור לאישיות שאתה אוהב, שאוהבת את הבלט ואתה בא לבלות איתה. לא כשזה בבלט. טוב, עזוב את הבלט. אנחנו לא עושים אף פעם שום דבר ביחד. שבוע שעבר היינו במשחק ביחד. משחק של הפועל כפר סבא. אתה חושב שחבורה של ילדים צורכים זה כיף בשבילי? זה לא כיף בשבילי. אני עשיתי את זה בשבילך. מה אתה עשית בשבילי? אני עולה על האוטובוס תיירים הזה בשבילך כל בוקר. אני עובד כמו חמור כדי להיות המדריך תיירים הכי טוב בעיר הזאת, כדי שאת לא תצטרכי לעבוד ככה יותר. אני רוצה לעבוד. כל מה שאני מבקש, אפרת, זה שתתני לי קצת הערכה. שתתני לי לנוח 20 דקות כשאני מגיע הביתה, לפני שתתחילי להתקיף אותי ולהציק לי בשאלות כל הזמן. זה מה שאתה חושב, שאני מציקה לך כל הזמן. זה כל מה שאת עושה. כל מה שאת עושה זה להציק כל הזמן. ליאור, השירותים מלוכלכים, ליאור, החגורה לא מתאימה, ליאור, אולי תעשה קצת כושר. כל מה שאני רוצה זה שיעזבו אותי בשקט. זה מה שאתה רוצה? כן. זה מה שאתה רוצה. כן. מצוין, אז תעשה מה שאתה רוצה. תזרוק את הנעליים המסריחות שלך בכל מקום, תתלבש כמו סמרטוט ותשחק במשחקים המפגרים שלך. אתה יודע למה? כי אני גמרתי עם זה. מה? אני גמרתי. נמאס לי, זה לא מגיע לי. מגיע לי מישהו שאכפת לו, ואני לא מבזבזת אפילו שנייה עם איזה אגואיסט חסר התחשבות. אתה מניאק.